סייעתא דשמיא בשעה טובה ומוצלחת, רבותיי, אנחנו יוצאים, כי תצא, יאללה, כי תצא למלחמה. על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו. וראית בשביה שתפתו וחשקת בך ולקחת לך לאישה. ואהב את תחל תוך ביתך וגילנך את ראשה ועשת את ציפורניה. והסירה את סמלת שביה מעליה וישבה בביתך ובחתה את אביה ואת אמה ירח ימים. ואחר כן תבוא אליה ובעלתך והייתה לך לאישה. והיה אם לא חפצת בה ושילחת לנפשה ומחור אותי מקרנה בכסף לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה. וילדו לו בנים האהובה והצנועה, והיה בן הבכור הצנועה. והיה ביום הנחילו את בניו לא יוכל. כן, התחת שאשר יהיה לו לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן הצנועה הבכור. כי את הבכור בן הצנועה יכיר לתת לו פי שיניים בכל אשר יימצא. לא, כי הוא ראשית תונו לו משפט הבכורה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. איננו שומע בקול אביו ובקול אמו ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. תפסו בו אביו ואמו. והוציא אותו לזקני עירו ולשאר מקומו. ואמרו לזקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בכוללו זולל וסובה. הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומתו וירת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. אני אמשיך עוד קטע אחד, כי הוא מחבר את כולם, כי יש באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על העץ. לא תלין נבלתו על העץ, כי עבור תקברנו ביום ההוא, כי קללת אלוהים תלוי. ולא תטמא את אדמתך אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. נקודה. נעצור פה, ננסה קצת להתבונן רבותיי, כי תצא. אז תמיד אני אומר ככה, חידוש שעלה לי פעם, כי זה בגימטריה 30, אומרת התורה ב-30 יום של אלול, תצא, תצא. תצא מהשגרה. תצא מהשגרה, אל תגיד לי אני ככה כל החיים. כל החיים זה לא טוב. תצא מהשגרה, שנה כיוון. המוח שלך בחודש הזה, כל השנה המוח היה בבנק ובביטוח לאומי, במס הכנסה, בעירייה, במשכורת, בקידום, יתנו לי רכב מנהלים או לא יתנו לי, מה יעשו איתי, מה נעשה לאחותינו. הלו, בחודש הזה, עזור, איך אומר הרמב״ם? הרמב״ם אומר, אף על פי שתקיעת שופר גזירת הכתוב הוא, גזירה זה כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר אני עושה, זה גזירה, חוק. יום תרועה יהיה לכם, תתקיעו בשופר, יום תרועה, דו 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 דו. אומר הרמב״ם אף על פי שזה גזירה, רמז יש בו. עורו ישנים מתרדמתכם, הישנים בהבלי הזמן. אנחנו ישנים בהבלי הזמן, המוח שלנו מונח בהבלי הזמן. ישנים, ישנים ממה? ישנים מן המצוות, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. אומר לו אמן לאחשוורוש. מה זה ישנו? אומר לו ישנו מן המצוות. ישנים, לא שאני ישן, הוא ער על הכיפק, תראו אותו עושה התעמלות, עושה הליכות, עושה ריצות, בעל מלחמות, הכל עושה. אבל בתורה נוחר. הלו, קינטנצה. בחודש אלול רבותיי בואו נשנה פאזה. חודש אחד בשנה נעשה ספירת מלאי. בואו נראה מה קורה בחשבון שלנו בבנק העולם הבא. אנחנו במינוס. אוהו במינוס. אוהו במינוס. מה עם הפלוסים? יש פלוסים אבל צריך לחזק אותם. זאת המצווה קצת הרופפת. זאת בכלל הולכת ליפול. זאת רועדת, זאת מחר, זאת מצווה עם פרקינגסון, כן, יש לו למעלה בשמיים מלאכים שנבראו מהמצוות שלו, יש לו שם בית לוינשטיין, כל המחלים, מלאכים שלו שבורים. בוא נתקן, בוא נעשה בדק בית, בוא נעשה להיות קצת יותר טוב, בוא נראה, העולם הזה הוא לא מטרה, אני יום אחד יעזוב פה, כולנו יום אחד צריכים לעזוב פה, אחים יקרים, דור הולך, דור בא, זה העולם ככה. אם היה אפשר לראות זה בסרט נאי, אתה רואה ככה, אנשים הולכים נכנסים, באים חדשים, נכנסים לאדמה, ככה, אם היו מראים לנו את זה, מבריאת העולם, היית רואה ככה, אתה יודע, מה קורה לך בלב? בוא, לאן הם הולכים? אתה יודע, לאן הם הולכים? מהעפר באת? ולעפרת שוב. מי זה? הגוף! אבל והנשמה תשוב אל האלוהים אשר נתנה. עולים הביתה ושבה אל בית אביה כנעוריה. הולכים לבקר בהיכלו של מלך.
איך נעלה לוי? ואיך אלה לוי והנער איננו איתי ונקשפשו כשורה בנפשו? מה אני הולך לקחת איתי? מה אני הולך להביא איתי? מה? עם מה אני אבוא? איך יעלה ויבוא קרח? מה אני הולך לקחת? אחים יקרים, אני אומר, אנחנו יושנים. כן, יכולים ללכת לבית כנסת וללכת לשיעור, אבל כל זה ריטואל קבוע, זה נהיה הרגל כזה. הלב איננו, הלב איננו. חסר לנו הלב בעבודה. ספר קולבו, אחד מהראשונים, הוא כותב בספר קולבו. איך יכול להיות שאדם מתפלל בלי כוונה, אין לו לב? הוא אומר, איך לא יבוש לומר לקדוש ברוך הוא בסוף התפילה, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי. אתה אומר, יהיו לרצון האמרי פי, וגם ההגיון של הלב שלי שיהיה לרצון. אבל לא היה לך שום הגיון לב, הלב שלך לא היה פה בכלל. חשבת על מיליון דברים חוץ מעל התפילה. חברים, אם לא נתקן את זה, אנחנו נשאר כל החיים עקומים. יש אנשים 70 שנה מתפללים, והם בכלל בחיים לא כיוונו אפילו תפילה אחת. יש אנשים שבאו לבית כנסת ביום כיפור, ובחיים יום כיפור אחד אפילו לא כיפר להם. אתם יודעים את זה? יום הכיפורים מכפר לשווים, ואינו מכפר לשאינם שווים. כך יפסק להלכה. מחלוקת בגמרא, עיצומו של יום מכפר. האם התשובה להלכה, יום הכיפורים לא מכפר רק לשווים. ומאמינים שהוא מכפר. מה אנחנו כל שנה חוזרים על ריטואל קבוע, ויכול להיות חלילה שאנחנו בכלל לא בתמונה? לא חרם. לא חרם להיות באוצר, רק להרים את השלל, להרים את האוצרות. אתה אומר, עזוב, אני עייף. איזה בושה זאת, איזה הפסד זה. איזה צער זה אחר כך, רק לחשוב מה יכולת להביא איתך. כי תצא, אחים יקרים, תצא, תצא מהשגרה, תצא מחיי החולין, תצא מהשטויות, תצא מהאבלים, תרים עיניים למעלה, תצא למלחמה. יצר הרע לא ייתן לך לצאת. יש פה מישהו שילחם איתך, מלחמה! מה? אין לי סיכוי מולו! הוא אש ואני בשר! אני לא יכול! אונתנו השם אלוהיך בידיך, הקדוש ברוך הוא מבטיח לך, אם אתה תצא, פיתחו לי פתח ואני אפתח לכם. הרפה משובתם אוהבים נדבה. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אם אתה תחזור בתשובה אני אעזור לך, אם עלי הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. תעשה את שלך ואני אעזור לך. אבל תדעו לכם, בשכל אין דבר כזה לחזור בתשובה, אין היגיון. אין סיכוי שאדם יכול לצאת מרגלים כאלה קשים כמו אדם שהיה טבוע בתאוות, טבוע בחילוניות. אתם יודעים, הדוגמה הכי יפה שאני הכי תמיד לוקח אותה בחיים שלי והיא תמיד עומדת לי מול העיניים, שהרבה בעלי תשובה, אבל יש בשבילי אחד תמיד שעומד מול העיניים בתור סמל ודוגמה, שמשמור וישמרו ויחיו, הצדיק הזה, הרב אורי זוהר. רבותיי, לראות אדם כזה שהיה בגיל 40 בשיא הפריחה שלו מבחינה חילונית, היה שובר קופות, היה... הצעירים לא יבינו על מה אני מדבר, רבותיי, אורי זוהר זה היה שם דבר. הבן אדם הזה אשכנזי, רבותיי, להחזיר אשכנזי אחד בתשובה, תחזיר 7,000 ספרדים, לא תצליח אשכנזי אחד. זה עולם בפני עצמו, זה אנשים אחרים, זה קרח. אתם יודעים מה זה? אורי זוהר אשכנזי, טבוע בתוך הבוהמה, מוברג שם עד לסוף, אין לו שום שמץ של קשר ליהדות. הבן אדם הזה היום, רבותיי, קודש קודשים, תלמיד חכם עצום, בקי בכל התורה, כי פשוטו, אני אומר לכם, בנביאים ובכתובים ובגמרות, בש"ס ובשולחן ערוך, שמעתי אותו מדבר, מביא! הבן אדם לומד 18 שעות ביממה. חברותות שיש לו, הוא לא לומד עם אחד. כי הם אומרים שהם לא מסוגלים ללמוד כל כך הרבה זמן. אברכים שלומדים כל החיים. הם לא מסוגלים ללמוד כזה זמן רצוף. אז הם מתחלפים. הוא לומד רצוף 18 שעות. אתם יודעים על מה אני מדבר? מטורף, שואלים אותו למה. הוא אומר, אני חייב להדביק את הקצב, מה שהפסדתי בשנים קודמות שהייתי חילוני. בן 80 שיהיה בריא, שיאריך ימים. אמרתי לכם, יום אחד ברדיו, התקשרו אליו מהרדיו החילוני, אמרה לו, אמרת לו, הכתבת מזל טוב. אורי, בן כמה אתה? היא יודעת בן כמה, אז הוא אומר לה, בן 40. אמרת לה, מה, חמדת לך לצון? מה בן 40? אתה בן 80 לפי ידיעתי. אומר לה, טעית, 40? מה אתה רוצה להרגיש צעיר? מה אתה עושה צחוק? אתה בן 80, אומר לה, ובכן, טועה גברת, אני בן 40. אולי תסביר את עצמך? אמר לה, אני חי רק 40 שנה. ה-40 שנה שהייתי ברחוב, הייתי מת. מאז שחזרתי בתשובה, התחלתי לחיות. היא קיבלה קריזה. מה? איך זה יכול להיות? היית פורח? אמר לה, הייתי נובל. לא הייתי פורח.
תשאלי אותי! את אומרת לי מה אני הרגשתי? מה את עומדת במקומי? תשאלי אותי, אני אגיד לך. האם נהניתי על הבמה? תשאלי אותי, אגיד לך כן. האם נהניתי מהצורות והכפיים ומהאוהדים הגדולים? וואו, וואו, איזה מעריצים, נקדישך ונעריצך? כן! תשאלי אותי איך הרגשתי שהגעתי הביתה? רע. ריקנות. צער. חסרון. אין לי בשביל מה לחיות. מה לא תשאלי אותי היום איך אני מרגיש? אחרי שעזבתי את כל הכסף והיוקרה כביכול, ווא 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 ווא, תשאלי אותי היום איך אני מרגיש בלי הרבה כסף, בלי אוהדים ובלי בלה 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 בלה, בלי זה? אני קם שמח, ואני לומד שמח, ואני מגיע הביתה עוד יותר שמח, ואני מחכה לקום בבוקר ליום עוד יותר שמח. אני חי רק 40 שנה, גברת. 40 שנה מתתי. אתם מבינים? אנשים חושבים, איזה כיף לו, איזה כיף לו. וואי, ראית את זה? ראית את הזמר הזה? ראית את קובי פרץ? אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה בחובותינו. איזה פרץ? על מה אתה מדבר? לא, ראית את ההוא, הזמר ההוא, הזמרת ההיא. חבר'ה, חיצוניות, רעש וצלצולים מבחוץ, אם היית יכול לראות מה בפנים, הכל רגוע. הם יכולים להגיד לך את זה בעצמם. הם כולם, מי שאמיתי, יגיד לך את זה בפרצוף. אני יושב עם אנשים. אני ישבתי, רבותיי, עם זמרים מטורפים. ממש, ישבו איתי במשרד, אמרו לי, הרב, אתה לא יודע מי זה, אני גם לא יודעת, לא יודעת מי זה. אני רק יכול להגיד לך, אני אגיד לך מי זה. רקוב, ישבתי במשרד, בא לו למות. מה יכול להיות? כן. סתם שטויות, רעש וצלצולים חיצונית, בפנים ריק. אבל הסתכל על אותו בן תורה, איך הוא קם לתפילה, איך הוא קם, איך הוא לומד את התורה, איך הוא בתוך הסוגיות, איך הוא מסיים את היום שלו, איך הוא נכנס לישון. וואו! אח שלי, שהשם נתן לנו תורה, לא נתן לנו איזה ספר שנהיה מסכנים איתו. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב, ונתתי לך מתנה. מתנה נתתי לך. אתם יודעים, אנשים, אם אתה חושב על זה באמת, אתה משתגע. אנשים לוקחים את התורה, מה התורה? רבותיי, מלאכים מלמעלה מסתכלים על הבני אדם, אלה שמדברים ככה. אם היה להם אופציה, יורדים למטה, מפרקים אותו לגורמים. אומרים, תראה, משה רבנו בא לשמיים, רבנו איתו שהתורה תישאר אצלנו. בורא עולם שהתורה הייתה שלו, והיא אצלו אמון שעשויים יום יום. תף תף קוף עין דלת דורות הייתה תורה אצל בורא עולם, והיה משתעשע עימה. ונתן אותה לבני האדם. הוריד אותה מן העליונים אלינו. היה לו... מה אומרת? בדרך כלל, פעם מסכת ביצה. מי שמוכר מקח, המוכר עצב והקונה שמח. מי שמוכר משהו, לא מדברים על אחד שמוכר משהו שמת להתפטר. מדברים על אחד שיש לו, למשל, אוטו, אין דברים כאלה, אוטו מוצלח ומעולה, ובגלל חובות הוא חייב למכור אותו. הוא מוכר ויורד לו דמעות. מה אני אקנה עכשיו? אני מביא איזה טרנטה, שנת 97, 90 דוחפים ושבע יושבים, וירחם השם ישמור ויצל. לא יודע מתי הוא יפול עוד פעם במושך, יום אחד מצבר, יום אחד אלטרנט, יום אחד נשתרבול, כל יום הולך למשהו אחר. הוא יודע, בוא נהיה איזה רכב, השתבח שמו. יש לו צער, אז מוכר עצב, לוקח שמח. אומרת הגמרא אצל הקדוש ברוך הוא לא כך. הוא נתן והוא שמח, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב, הוא השם יתברך שמח בנתינתה לעם ישראל. והמלאכים מקנים בנו ורבים עם משה רבנו ורוצים לשרופו באבל שבפיהם, ומשה מנצח אותם ומביאים תורה לפה. והם הוכנעו, והיה להם צער גדול. באים אנשים פה אומרים, עזוב, עזוב תורה. הלך מסתכל, אומר, תראה את זה. בא לי להביא לו איזה בייסבול אחד, להטיץ אותו. מה אתה עזוב תורה? אנחנו רוצים אותה. הביאו אותו אליך ואתה בועט בה, תראה, אתה השתגעת. כי תצא למלחמה לא יברך. רבותיי צריכים לצאת, לצאת מההרגלים, לצאת מההרגלים הקבועים, מהריטואל הקבוע. תדע לך, כשאתה תצא, אפילו נראה לך שאין לך סיכוי להצליח. הונתנו, השם אלוהיך בידיך. תעשה את שלך והשם יתברך יעשה את שלו. תעשה את שלך, תעשה את שלך, אל תיכנס בחשבונות שמיים. אתם יודעים, יש רבנו משה חיים לוצאטו בשער החסידות. ספר מסילת ישרים, כותב ככה, הוא אומר, יבוא אדם
הוא אומר שאדם צריך להתפלל על חורבן, על, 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 על בניין בית המקדש ועל קיבוץ הגלויות, ולהיות מיצר ודואג על כך, ועל כבודו של השם ועל כבודם של ישראל. בקיצור, לבכות על, על, על החורבן, לעשות תיקון חצות, לבכות. זה אומר, ואם יבוא אדם ויאמר, מה אני חשוב ומה אני, מה אני, מה אני ספון? תגיד לי, אני בן אדם כזה חשוב? שאני אתפלל על זה? אתפלל, לא אתפלל. תגיד לי, נראה לך שבגללי, תראה את הפרצוף שלי, נראה לך שבשביל הפרצוף הזה יבנה ירושלים? מסתכל עליי. וואלה, עד היום כמה זמן עבר מחורבן הבית? כמעט 2000 שנה. מי? רבותיי, אתם חושבים על התקופה? על, כמעט 2000 שנה זה תקופה של תנאים. תנאים התפללו על בניין הבית ולא נבנה. אמוראים ולא נבנה. סבוראים ולא נבנה. גאונים ולא נבנה. ראשונים, רמב״ם, רש"י, ראש, ריף, ריטב"א. פחד להזכיר את השם שלהם מתעלף? לא נבנה. אחרונים, גדולי העולם, מרן הבית יוסף, רבנו הארי, תלמידיו גורי הארי, גדולי עולם, בן איש חי, רבי יעקב אבו חצירה, שמות של להזכיר אותם זה להתעלף, ואחריהם בסוף, החפץ חיים, הרב כדורי, מרן הרב עובדיה, גדולי עולם, לא נבנה. תגיד לי, נראה לך שאני אביא את המשיח? תסתכל איך אני נראה. תסתכל על הפרצוף שלי, נראה, זה נראה לך פרצוף של משיח? זה פרצוף של מבול. מה נראה לך שאני יכול להביא משיח? כך שואל הרמח"ל. תשמעו מה הוא עונה. הוא אומר, תראה, לפיכך נברא אדם יחידי. למה השם ברא אדם יחידי? אדם הראשון. למה השם לא ברא במכה אחת? 90 מיליארד בני אדם בעולם? יאללה, יישוב. יש לו בעיה? למה? לפיכך נברא אדם יחידי. למה? בשבילי נברא העולם. אתה צריך לדעת שעליך מוטלת המלאכה. מבחינתך אין עוד בן אדם בעולם, רק אתה פה. אומר הרב, ותדע לך, יכול להיות שאתה צודק, שלא אתה תבנה את בית המקדש. אבל עצם העובדה שאתה מתפלל, לשם יתברך יש נחת ממך, שאתה אכפת לך מהצער שלו ומצערם של ישראל, שאתה לא יושב מן הצד כאילו לא קרה כלום. אני אשאל אתכם שאלה, אדם הולך לנחם בר מינן מישהו שלא יבוא ולא יהיה. אמא שלו נפטרה, מה אתה מנחם אותו? מה אתה תלך תקים את אמא שלו? היא לא תקום, היא הלכה. אבא שלו נפטר, אח שלו נפטר, אתה תקים, בן שלו בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. מה אתה, הוא יקום? מה אתה מנחם אותו? מה אתה? אני אשאל אתכם שאלה, אם אחד ישאל חבר שלו, תגיד לי, למה הוא לא בא? הוא שואל אותו, תגיד לו, למה לא באת? לאן? למה לא בא לנחם אותו? זה מה, אני אקים אותם? איך הוא יקבל את זה, חבר שלו? בן אדם לא נורמלי זה. עצם העובדה שאתה בא ואתה מראה לו שחבר שלך שאתה איתו בצרה, שאתה שותף איתו, שאכפת לך, זה מקל מעליו. נושא בעול עם חברו. רבותיי, אדם נושא בעול עם השכינה, עם הקדוש ברוך הוא, בואי נאכפת לבנים שלי, מהצער, מהגלות, זה דבר גדול. אז אנחנו תמיד עושים חשבונות, מה יצא? תפסיק. האלוהים עשה את האדם ישר והמה ביקשו חשבונות רבים. מה אתה עושה לי חשבונות? אתה צריך לעשות את שלך? תעשה. בעדי כבשד רחמן עלה מלאך. מה ידי מפקידת? עביד. מה שאתה מצווה תעשה? מה אתה נכנס לי חשבונות שמיים? ייבנה, לא ייבנה. אתה תעשה שלך. מה אני אעשה? אני אכוון בתפילה, הכוונה שלי מועילה. מי אני? מי ביקש ממך? אתה נבראת היחידי. אתה פה כאילו רק אתה פה. אין אף אחד. תרגיש שכל האחריות על הכתפיים שלך. רבותיי, אם אדם ילך להתפלל עכשיו בראש השנה עם הרגשה של טוב, אני עוד אחד מהמניין. אבל אם אדם ירגיש שעכשיו בשמיים כאילו תאר לך שמה הקדוש ברוך הוא בא אליך ואומר לך תשמע, תשמע, תשמע בני, אתה רואה את כל מה שקורה בעולם? הייתה איזה שריפה יש ליד ירושלים עם מח שמם, יש להם עכשיו פטנט חדש לפיגועים הרשעים האלה. מה יותר טוב? שורפים, שרפו את כל המדינה. ולא עושים להם כלום, הם לא חפשים אותו. אם זה היה יהודי מצית בעזה, האמינו לי שתי דקות היו מוצאים אותו. הגזמתי, דקה. גם הגזמתי, 10 שניות. אותם לא מחפשים בכלל. יש את עבאס בממשלה, לא נעים. מה נגיד לו, שהעם שלך עושה הצטות? לא, זה מהשמש, מהשמש. השמש מסכנה התעצבנה ואמרה, וואלה, אני שורפת את כולם. בלי אנשים מפגרים. זה נראה לכם הגיוני? רבותיי, תראו לעצמכם, תראו מה קורה בעולם, תסתכלו. זה הכל שמיים. השם נסה להעיר אותנו, לתת לנו כפות, אנחנו יושנים. הקורונה, ושריפות, ובצרות, ובעיות. ירחם השם, אין איפה לשים את הראש כבר, אין איפה לשים את הראש, אין איפה לשים את הראש. הגמרא אומרת על הפסוק,
בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר, בלילה הוא מחכה לבוקר שיבוא, שאולי יהיה יותר טוב, בבוקר עוד יותר גרוע, מחכה לערב, בערב נהיה עוד יותר בר מינן. בר מינן, אין לך מי שנמצא כללתו מרובה מחברו. בא אליך הקדוש ברוך הוא, עושה לך ככה, פס, פס, תקשיב טוב. אני נותן את גורלם של כל עם ישראל, וכל העולם כולו בידיים שלך. אם תתפלל עכשיו טוב, וואלה, שנה הכי טובה בעולם. שואל אותך שאלה, איך היית מתפלל? הגמרא אומרת על רבי עקיבא, שהיה מתפלל כל כך בכוונה והיה קורע בתפילה, משתחווה, מרוב שהיה משתחווה, אדם היה מניח אותו בזווית זו, רבי עקיבא התחיל את התפילה 18 פה, סוף התפילה אתה מוצא אותו שם, מרוב שהיה משתחווה. היה משתחווה, היה זה, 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 מגיע עד שם. כל כולו עף, רבי עקיבא. היית נהיה רבי עקיבא. דימי איפה הבעיה שלנו? כל אחד מאיתנו אומר, מי אני? רבותיי, מה זה מי אני? מי אני זה היצר הרע הכי גדול. זה נקרא ענווה פסולה. פה אין ענווה, פה צריך ויגבה ליבו בדרכי השם. תרגיש שהכל עומד עליך. דע לך, בלעדיך אין. אם כל אחד מאיתנו ירגיש שבלעדיי אין שיעור ביום שלישי, אז כולם יגיעו. אם כל אחד יגיד, מה נראה לך? אני אבוא, תדאג, רופן יבוא, שמעון יבוא. הגמרא אומרת, כדרה דשותפה, לחמימה ולקרירה. שני שותפים גרים בדירה. אף פעם אין להם לא מים חמים ולא מים קרים. אתם יודעים למה? רובן אומר, בטח הוא שם מים קרים. שמעון אומר, רובן שם מים קרים. ומי שם? אף אחד. רובן אומר, בטח הוא הרתיח את הקומקום. שמעון, למה אין מים חמים? לא יודע, אתה שמת, לא, לא, אתה לא שמת! אתה ולא שתיכם אהבלים. תעשה, מה אתה בבל את המוח? צריך לדעת, אם אין אני לי, מי לי? אם אתה לא תעשה, אף אחד לא יעשה. אף אחד לא יעשה. רבותיי, אם אברהם לא היה כאן ועושה, לא היה קורה. אם אני, הקדוש ברוך הוא, לא נותן לי בזמנו, בתור ילד בן 21, לקום ולהגיד, בואי נה, אני תופס את יהודי הידיים ואני הופך את העולם, לא היה. לא היה את השיעורים מהם, לא היה כלום. אבל אמרתי, אני קם, ואני עושה, ואפילו שיש לי אישה וילדים בבית, ואני גם בבני אברהם, ואני באזור, והייתי פה, והייתי... אז מה? ויתרתי, לא מבטרים, אני מבין שיש לי מטלה, התחלתי אותה, סע! לא אסמוך על אף אחד, לחשוב שאין חוץ ממני אפילו עוד אחד בעולם. זה נקרא ענווה, זה לא גאווה. איפה אני יודע? אולי אני מבלבל את המוח. בואו נבדוק במקורות. גמרא במסכת סוכה מספרת, הלל הזקן היה בלמד את המקדש והיה אומר ככה, שימו לב איזה מילים, הלל הזקן היה ענוותן, אין ענווה כמו של הלל הזקן, אין ענווה כזאת, אין שפלות כזאת, אין, בן אדם לא כועס, אתה לא יכול לעצבן אותו בחיים. זוכרים את הגמרא במסכת שבת, גמרא מספרת ששניים, מעשה בשניים, שימרו זה בזה, ימרו זה את זה, מה זה ימרו? עשו ימורים. אחד אומר לשני, תשמע, יש פה בן אדם אחד, קוראים לו הלל הזקן, הוא נשיא ישראל, נשיא ישראל, אתה יודע מה זה נשיא? הוא יכול לקחת אותך, להגיד, קחו אותו, שברו לו את העצמות. יש לו תוקף כמו של משטרה, הכל, חוק. הלל הזקן, נשיא ישראל, אומר לו, זה לא כועס בחיים. אומר לו, איזה לא כועס, אני אדליק אותו, חבל לך על הזמן. אומר לו, אין סיכוי. אומר לו, בוא נתערב על 400 זהובים. אתה מוכן לשים לי 400 זהובים, נעצים בעצמנו? הוא אומר, אוקיי. וואלה, התערבנו. עצו ידיים, זה הולך ביום שישי. מגיע ליד הבית של הלל הזקן, והלל הזקן בדיוק נכנס לבית המרחץ, הוא פשט את בגדיו, זה חיכה כבר גם שיפשוט את בגדיו, והתחיל לצעוק, תראו איזה חוצפן, הוא לא אומר, מי כאן נשיא ישראל, רבנו הלל, חבר שלו מהשוק, מי כאן הלל? מי כאן הלל? הוא צועק מחוץ לבית המרחץ, הלל שומע שמישהו מחפש אותו, ישר מתלבש, יוצא החוצה, אומר לו, כן בני, מה רצית? אומר לו, אתה הלל הזקן? אומר לו, כן, יש לי שאלה. שאל בני, שאל בני. הוא גם אומר לו, בני, חוצפן! מה זה הלל, חבר שלך? אני נשיא ישראל? איך אתה מעיף לצעוק ככה? איך אתה מפריע לי במקווה? יום שישי? לא מצאת מתי לבוא? שם דבר. כן, דבר. אמר לו, תגיד לי, עכשיו תראו איזה שאלה מטומטמת שבכלל מעצמנת. תגיד לי, למה לקושי אם יש רגליים כף רגל כזאת גדולה? איזה מפגר זה, יום שישי, יש בן אדם במקווה, מה יש לך עם הרגליים של הקושי, מה שאתה משחק מתקות עם הרגליים שלהם, מה אתה רוצה? אמר לו שאלה, שימו לב עכשיו, הוא גם נותן לו צ'ופר שירגיש טוב, שאלה גדולה שאלת בני, וואו, איזה שאלה!
אמרנו מפני שהם גרים בין ביצעי מים, יש שם הרבה ביצות, השם ברא להם רגליים גדולות שיוכלו ללכת. טוב. לא תודה, לא כלום. הלל נכנס עוד פעם, זה חיכה שהתפשט. מי כאן הלל? מי כאן הלל? מה יש לך לצעוק מי כאן? אתה יודע מי כאן. אתה יודע גם איפה הוא. מה זה מי כאן הלל? הלל! או שתגיד נשיא ישראל. פה אתה כבר צריך לצאת החוצה עם לום, לתת לו שתיים לתוך הראש. הלל יוצא, מתלבש. כן, מה בני? תגיד לי, יש לי עוד שאלה. כן בני, שאל בני. אמר לו, תגיד לי, למה לסינים העיניים שלהם ככה? איזה מטומטם זה, מה יש לו היום? הסינים, קושי, מה יש לך אתה? אמר לו, אני אגיד לך, בגלל שהם נמצאים בארץ שיש שם רוחות ואף חול, השם עשה להם ככה שלא יכנס להם חול לעיניים. נכנס עוד פעם. מי כאן הלל? מי כאן הלל? פעם שלישית זה כבר, די. זה אין, צריך לארץ פרק ואת הצורה, זה אין. הוא יוצא החוצה ואומר לו, כן, אני הלל. מה אני הלל? מה אתה משתף איתו? מה, הוא לא יודע שזה אתה? כן, מה אתה, מה? יש לי שאלה. או, שאל בני. רבותיי, זה לא אנושי. אומר לו, תגיד לי, למה רשם של בבליים סגלגלים? יש לה בבליים, עיראקים יש להם ראש כמו חציל. אומר לו, למה זה? בגלל שאוכלים הרבה בבנג'אן, מה יש להם? אמר לו, אני אגיד לך, המיילדת שלהם חרבה, אתה לא יודעת לתפוס אותם טוב, בלידה יוצאים ככה. עוד פעם הוא נכנס, מי כאן הלל? כן. אומר לו, תגיד לי, אתה הלל נשיא ישראל? אמר לו, כן, כן, נעים מאוד. אם ככה, יהיה רצון שלא ירבו כמותך בישראל. מה אתה מקלל? אני עניתי לך, מה קורה כשאני? אמר לו, למה, מה עשיתי? מה קרה? אני בגללך הפסדתי בהתערבות 400 סוז. אמר לו, למה, מה התערבת? אז הוא מספר לו, התערבתי שאני אצליח להקנית אותך. אמר לו, בני הווה זהיר ברוחך. תיזהר, שהלל לא יכעס, שאפילו תפסיד 400 זוז, ועוד 400 זוז, ועוד 400 זוז, והלל לא יכעס אפילו פעם אחת. אתם הבנתם על איזה אדם מדובר פה? זה הלל הזקן. שימו לב מה הלל הזקן אומר שהוא מגיע לבית המקדש. שימו לב איזה מילים של גאווה לכאורה, מבין? אם אני כאן, הכל כאן! ואם אני לא כאן, מי כאן? זה נשמע יומרני ברמות שאין דברים. בוא נה, מה זה אם אני כאן, הכל כאן? אתה, לקחת לך את כל הקופה? מה הוא מתכוון להגיד? אז קודם כל יש פירוש אחד שהם מביאים חז"ל ואומרים אם אני כאן הכל כאן, זה מדובר, הוא רוצה להגיד שזה על הקדוש ברוך הוא, אם אני כאן הכל כאן, ואם אני אין אני כאן, מי כאן? אבל רבותיי, גם כתבו שהוא אמר את זה על עצמו, אם אני כאן הכל כאן, ואם אין אני כאן, מי כאן? דע לך, בן אדם צריך לדעת ככה, כמו שהלל אמר, אם אתה לא תעשה, אף אחד לא יעשה. וסיפרתי לכם הרבה פעמים את המשל הזה, פעם היו שני בתי כנסת. נכון, פה ביהוד יש אתם שלושה בתי כנסת? היו שניים כאלה צמודים, אחד של עיראקים, אחד של פרסים, גרוזינים, לא משנה. אלה זה של העיראקים, כולם מלאים כסף. והשני, אין להם פרוטה לפרוטה. מגיע תמיד שמחת תורה, אלה הבית כנסת של עשירים, מביאים שם חביבי, באמצע הבית כנסת עומד לו אחר כבוד חבית של יין, כולם רוקדים, מביאים את הכוסות ממלאים, יש להם יין, יש להם עוגות, והבית כנסת השני, איזה יין, איזה כלום, אין להם שום דבר, והם מקנים בהם, למה להם יש ולנו אין. אבל מצד שני אין לנו כסף. קם הגבאי והחליט לעשות מעשה. אמר חברים, אנחנו רוצים גם להיות כמוהם. אבל איך נקנה חבית יין? יש לי פטנט. אנחנו נשים חבית ריקה באמצע בית הכנסת. וכל שבת נעשה, שבת בראשית, פרשת בראשית, ראובן ישים בקבוק יין בתוך החבית. פרשת נוח, שמעון ישים בקבוק יין בחבית. פרשת לך לך, וכן על זה הדרך. ככה, עד שבועות שנגמור, עד שמחת תורה נגמור את התורה, כל החבית תהיה מלאה. ואיזה רעיון, יופי! יאללה! ברוך אומר ועושה. התחילו, שמו את החבית, החבית סגורה, כל אחד, יש שם חור, מכניס בקבוק, יאללה. הגיע שמחת תורה, עושים פתיחת אחד, ואחרי זה עושים פתיחת חבית. יאללה! השתבח שמו, סוף, סוף! נגמור עם הבושה הזאת, וואלה גם לנו יש יין.
פתחו את החבית, הבורק, אין בו יין, נחשים ועקרבים יש בו. מה היה בפנים? כל החבית מים. איך זה יכול להיות? מישהו גנב? לא! אף אחד לא גנב. מה התברר? הראשון אמר, אף אחד לא ישים לב. אני אשים בקבוק יין. בתוך חבית מי ירגיש? הפוך, אני אזכה אותם. אני אמתיק להם את הדינים. השני בא, אני אשים רק בקבוק יין, מי ירגיש? כולם שמו מים. מה בסוף היה? מים. אתם הבנתם איך זה נראה שכל אחד אומר, רק אני, רק אני. יש כאלה שאומרים לו, אל תגלה לאף אחד. תשמע, אני מגלה לך, אל תגלה לאף אחד. לא, הוא מגלה לאו, אל תגלה לאף אחד. וכולם לא גילו לאף אחד. אבל כולם יודעים, מעניין איך זה. סתום את הפה שלך, אמרו לך לא לגלות. אז תשתוק. אדם שחבר שלו אמר לו, אמר לו סוד, והוא מגלה אותו, זה נקרא לשון הרע. כך קופץ חפץ חיים. למה אתה מגלה סוד? הולך רכיל מגלה סוד, ובעל רוח מחסה דבר. מה אתה מגלה? אמרו לך משהו, סתום את הפה. למה אתה מגלה? למה הוא אמר לך? הוא לא רוצה שידעו, אז למה אתה מספר? זה יסב לו צער, זה יסב לו נזק. זה לא טוב, אסור לך לגלות. והגמרא אומרת, מניין שמישהו אמר לך משהו? ולו הוא הסתיר לך להגיד שהרי הוא בבל תאמר אשי אומר לו תאמר, מזה שכתוב וידבר השם אל משה למור. איך היה מותר לו להגיד רק שהשם אמר לו למור? בלי זה אסור להגיד. אז מה אתה אנחנו מגלה? רבותיי, תדעו לכם, אם אדם ידע שאם אני לא יעשה, אם אין אני לי מי לי, ואם אדם יגיד שמע, אם אני לא אתפלל בכוונה, לא יהיה סייעתא דשמיא לכל העולם, זה לא גאווה. כך צריך להיראות יהודי. אם אני לא אתפלל מכל הלב, אם אני לא אתן צדקה, לא יהיה מי שייתן. אם אני לא יעזור למשפחות, לא יהיה מי שיעזור. אם אני לא אעשה את הפעולה הבאה, לא יהיה מי שיעשה. אם אני לא אבוא לבית הכנסת, לא יהיה מניין. אם אני לא אבוא לשיעור, לא יהיה שיעור. אני שאלתי פעם מישהו, למה אתה בא לשיעור? קשה. אז מה זה קשה? אבל יש שיעור. מה אתה צריך להגיע? למה אתה לא בא? תתאמץ, מה? יש שיעור גם בלעדיי. אדיר, תגיד לי, אני גם יכול לבוא לשיעור כי קשה? אתה הרב. ואם אני הרב, אז מה, אני לא בן אדם, אין לי חיים, אין לי אישה, ילדים, פתאום רוצים לצאת, לבוא, ללכת. מה? מה הוא מבין? שאני חייב, למה? אתם יודעים למה אני חייב? כי אם אני לא אבוא, לא יהיה שיעור. אם אתה היית יודע כמוני, שאם אני לא אבוא, לא יהיה שיעור, היית בא. אתה יודע למה אתה לא בא? כי אתה אומר, יהיה שיעור, אל תדע. היה עניין גם ככה. אתם יודעים כמה בתי כנסת ככה נשברים, אנשים לא באים לתפילות, יש שיעורים, שיעורים נסגרים, יש גמחים, אנשים לוקחים גמח, חושבים שזה מתנה. אני לא אחזיר, יש להם מלא כסף. זה גנב. נתנו לך כסף הלוואה, תחזיר. למה אתה לא יודע להחזיר? אח שלך, חבר שלך, או שזה גמח, זה לא משנה מי. לווה רשע ולא ישלם, וצדיק חונן ונותן. נתנו לך הלוואה, לא מתנה, תחזיר אותה. למה לא? זה לא טוב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו חייבים לדעת שהכל תלוי בנו, שאנחנו המפתח. להרגיש כזה סוג של גאווה ויגבע ליבו, איפה? בדרכי השם. בעבודת השם צריך להרגיש, אם אני לא אעשה, לא יהיה. אם אני לא אתן שיעור, לא יהיה תורה. אם אני לא אתן צדקה, לא יהיה מה לעניים, מה לאכול. אתה תרגיש כבר אחריות. אתה תרגיש אחריות, הכל יהיה בסדר. כל הצרות מתחילות שמאבדים את האחריות, את הרגש השיתוף. הסתדרו בלעדיי. הסתדרו בלעדיי. לא הסתדרו בלעדיך. לפיכך נברא אדם יחידי, כמו שכותב הרמח"ל, לפיכך נברא אדם יחידי. תדע, הכל תלוי בך. איך אומר מרן הרב עובדיה עליו השלום? תמיד היה אומר את זה. כי הלל רשע דרכו. תמיד המלך עומד בתהילים, כי הלל רשע דרכו. רשע מהלל את הדרך שלו. אבל הרב אמר את זה בדרך צחות. כי הלל רשע דרכו, רשע בדרך שלו נהיה לי פתאום כמו הלל הזקן, נהיה ענב. מי אני? מה אני? אתה בלבל תמור. עכשיו זה זמן לעשות ענבה? עכשיו תקום ותעשה מעשה. אין פה עכשיו עניין של ענבה, זה ענבה פסולה. עכשיו צריך לקום ולומר, אם אני לא אעשה, לא יהיה כלום. אם אני לא אנער את עצמי, לא יהיה שום דבר. כי תצא, אבל אתם צריכים לצאת לצאת מהבועה שלנו, לצאת מהתרדמת, לצאת מהשטות הזאת שחושבים שאם אני לא אעשה אז הכל יהיה בסדר. סמוך על סמוך, אין סמוך על סמוך. אין סמוך על סמוך, אין רגע, אין להמתין, אין שנייה. אתם יודעים, אני אתמול קרא לי סיפור, אני סיפרתי להם את זה גם בשיעור אתמול בלילה. אני נמצא בישיבה,
אתם יודעים, אני יוצא לחצר, יש לנו חצר מאחורה, עוד שם איפה הכולל, אז אני יושב שם בחצר, אני יושב ככה, שותה קפה, סיימתי את הקפה, אני יוצא החוצה, הייתי צריך לחזור לקחת משהו, אז אמרתי, טוב, לפני שאני זורק את הכוס, אני אתלה אותה פה על הגדר. אני עוד מעט אקח אותה. ושכחתי. יום אחרי זה אני בא, אני רואה, הנה הכוס, יו! שכחתי לזרוק אותה. אסור לעשות דבר כזה, זה חילול השם. קחתי מיד את הכוס. אמרתי, תראה מה זה. אסור להגיד רגע. ופתאום אמרתי לעצמי, ככה לא יודע, זרק לי מילה בראש, אין רגע ללא פגע. עלה לי חידוש. אמיתי. אין רגע ללא פגע. אין דבר כזה שאמרת פעם רגע ולא יצא מזה פגע. מה זה רגע? רגע ראשי תיבות ראשית גויים עמלק. זה רגע. מה זה רגע? רגע! זה חורבן! אדם אומר, שנייה אחת אני רק שם פה את, את המכשיר המסוכן הזה. שנייה זה יותר מדי. כבר מישהו בדרך פתאום מת. שנייה אני משאיר את הילד באוטו. שכחת אותו באוטו. שנייה אני משאיר פה את החומר המסוכן הזה. בא ילד שתה את זה והלך הילד. שנייה השאירו אמבטיה מלא המים. בא ילד וטבע. מה זה שנייה? אין רגע. משהו שאסור לעשות גם רגע לא עושים. ומה שצריך לעשות לא מחכים גם רגע. כי תדע לך, אין סכנה גדולה כמו אדם שאומר רגע. רגע, ללא פגע, אין דבר כזה. תמיד מפסידים מרגע. אל תחכה. עכשיו. מה אתה מחכה? מה אתה מחכה? למי? רגע, רגע, חכה, חכה, למי חכה? אני מחכה למשיח, זה מספיק, גם זה חכה עוד עוד. חכה! פוגש אנשים. דבר איתנו, מה איתך? מה עם חתונה? כן, האמת, יש לי חברה, יש לו עברה. כבר 5 שנים, אנחנו גרים ביחד. מתי אתה מתחתן? נראה, שנה, שנתיים. אולי תתחתן שלך 10 ילדים, מה אתה אומר? מה זה השטויות האלה? אדוני, אין רגע, עכשיו. עכשיו זה כבר מאוחר, זה היה צריך להיות אתמול. כל רגע שאתה חי, אתה חי באיסור, אתה מבין מה זה איסור קריטות? אנשים מטורפים, אני אומר לך, אנשים לא מבינים מה הם משחקים. מה, אתה רציני? תגיד לי, אתה מבין במה אתה משחק? יש לך מושג? יש לך מושג, רבותיי, הוא היה ניתן רשות לעין לראות את המזיקים שהאדם בורא שממתינים לקרוע אותו. אני לא בא להפחיד פה אף אחד, כי להפחיד זה להמציא שטויות. אדם שרואה, מי שרואה, מייצר סרטי אימה, זה נקרא להפחיד, כי זה דברים שלא היו ולא נבראו, זה דמיונות. זה אמת. רופא אומר לך, תשמע, אדוני, אם תמשיך ככה, אתה מת. מה הוא מפחיד אותי? אדם, מה אתה תחיה, אתה תחיה. מה זה אומר, שוגע, הוא מפחיד? הוא אומר לך את האמת, הפוך, הוא מזרז אותך, תיזהר, אתה תמות. בוא הנה, אני מכיר פה מישהו, כמה כאלה, מתו במצב שלך, תירגע, תוריד הילוך מהר לפני שזה יהיה מוכה. אנשים משחקים עם מה? תגיד אם אתה משחק, אנחנו נורמלי? אין רגע. כי תצא, כי תצא, זריזות, לצאת, לא לחכות. תדע לך, אם תצא מיד, נתנו השם אלוקיך בידיך. ושבי את השביו, אתה תיקח אותו בשבי, אתה תנצח. חודש אלול, רבותיי, זה לא עוד חודש. שלא תתבלבלו. זה לא עוד חודש. זה החודש. זה הזמן של להעיר את הלב שלנו. להעיר את הלב שלנו, להוציא אותו מאפלה לאורה. להעיר את הלב הזה שהאורו ישנים מתרדמתכם. הלב הזה ישן. הלב הזה ישן, הלב הזה ישן, ישן עמוק, עמוק, עמוק ממצאנו, הוא כבוי, הוא רדום, הוא איבד עניין, לא מעניין אותו תפילה, לא מעניין אותו עבודת השם, מעניין אותו תאוות העולם הזה, אנחנו חייבים להעיר אותו, אנחנו חייבים לתת לו כמה פימפומים ככה, כמה מכות חשמל כדי לתת לו בז, בר מינן, אדם שעושים לו החייה, הלב שלו נותנים לו איזה בושט ככה, בז, ואז הניצוץ חוזר והמכונה הזאת שקוראים לה לב עובדת. אתם יודעים שלב, לב זה משהו מאוד מעניין. לב זה לא קשור לגוף. זה לא כמו המוח. זה לא כמו שאר איברים. לב עובד בפני עצמנו קשר. גם תוציא אותו מהגוף הוא ממשיך לעבוד. יש לו בטריות משלו. אין לו שום קשר לגוף. תדעו לכם, זה משהו פלא. פלא פלאות זה הלב. הוא עובד לבד. הוא לא קשור לגוף בכלל, רבותיי, דעו לכם, לב זה משהו מיוחד בפני עצמו. הלב לא קשור לגוף, ובשביל זה תראו, הוא מתנתק ממך, אתה פה, אתה מתפלל, והוא לא פה. הוא הלך תהל. תפוס אותו. תחזיק אותו חזק, אל תן לו לברוח. אל תתן לו לברוח. אומר שלמה המלך, מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים. מה זה אומר? כמה אנשים שומרים על הלב שלהם?
רק שומעים בעיה בלב, ישר הוא רץ, הקגה, בדיקה במאמץ, מריצים אותו על הליכון, שמים לו פה פומפות משכן, כאילו הולכים לפתח לו סתימה, פומפות שמים עליו. מה זה? בוא נראה, מה? בוא נה, יש לך זה, יש לך פה, יש לך שם, חסימה בחדרים, חדר אטום, מה תשאל, מעניין לך ממד שמה. הוא נבעל! לכל משמר ניצור ליבך, אתה יודע למה? כי ממנו תוצאות חיים. בוא נה, כל החיים של האדם זה הלב, אין לב, יש קדיש. מה יש בלי לב? אין לב, הלך בן אדם, אין מי לדבר, גמרנו. אבל תדע לך, ידידי, אומר שלמה המלך, מכל משמר ניצור ליבך גם בעבודת השם. מכל, כי ממנו תוצאות חיים, דרך כל התוצאות של החיים העליונים בעולם הבא, כל התוצאות של התפילות, של העבודה של השם, זה עם הלב. עבודה בלי לב, רבותיי, תפילה בלא כוונה כגוף, בלא נשמה. כולכם מבינים מה שווה גוף בלא נשמה. זה שווה חברה קדישה, זה מה שזה שווה. זה לא שווה כלום, זה גוש בשר, אין מה לעשות איתו. החיות זה בא מהלב. ולכן אנחנו חייבים להחיות את הלב הזה. יעיר אותו, אני ישנה ולבי ער. זה מדובר על עם ישראל בגלות, נכון, הגויים אומרים אני ישנה ולבי ער, אנחנו ערים לקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו לצערנו הפכנו רבותיי להיות כמו איזה זומבים. כבר לא מתרגשים מכלום. הגמרא אומרת, אנחנו הגענו למצב שמרוב צרות אין שוטה נפגע. שוטה לא נפגע, נהיינו כמו שוטה. אתה בא לבן אדם שוטה, נושא חלבר מינן, אתה אומר לו, שמעת קורונה? מלחמה! אבא שלך מת! אתה יודע מה אתה רוצה? שוטה לא יכול להיפגע. הוא לא נבן מכלום, כי לא צריך להבין מה אתה רוצה. אנחנו הגענו למצב כזה. קורונה, שים מסכה, רואים מסכה. זה דיו, אוי שע, שוגעים לנו, דפק לנו המוח. מה, אף אחד לא עוצר לחשוב, בוא נה, מה הלך כאן, אבל העולם הזה השתגע. כן, העולם הזה השתגע. רק הכי גרוע זה, אתם יודעים, פעם משוגע אחד אמר לחבר שלו, שתי משוגעים, אחד אמר לשני, אתה בא להשתגע? אתה בא להשתגע, אומר לו, מה, השתגעת? זה המצב שלנו. השתגע, נהיינו משוגעים. אתם יודעים, פעם היה משוגע אחד, מישהו סיפר לי, היה משוגע אחד, רואה את החבר שלו מחזיק, היה אחד רואה משוגע אחד מחזיק קרח, והקרח נוזל והוא מסתכל, הוא אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני רוצה לבדוק מאיפה הנזילה. איזה נזילה, נוזל לך הפוח. זה מערכת סגורה, הוא חפש מאיפה הנזילה, שים מדבקה של פנצ'ר. זה קרח, יא אבא, קרח נוזל. הוא מחפש מאיפה הנזילה, אתה מבין? אנחנו רבותיי הגענו למצב כזה, מחפשים מאיפה הנזילה. במקום להסתכל על המציאות של העולם ולראות בואי נעש כאן בעל הבית ואם יש בעיות, סימן שמשהו פה לא תקין. משהו פה לא תקין. סתם לא קורים דברים. ולא תלכו עם מיקרי. אם קורים כל כך הרבה דברים, ורצף של מראות כזה מטורף, זה כבר רבותיי, זה לא נורה אדומה. זה כל המנורות וכל האזעקות. וואו, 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 עושה כך. איזה מנגינה, אבל, הזעקה, עוד מעט, הכל עף, ורוקד, אבל הזה, וישמע את רואו, מה שמוע שם הוא בא, הוא ידע שומעים, כולם שמעו, שמוע, חזק וברוך, חזק וברוך, יפה מאוד, להתראות. מה עשית עם מה ששמעת? רבותיי, להגיע לראש השנה זה לא לאכול תפוח בדבש וראש כבש, והראש שלך ראש של שימפנזה. זה לא העיקר. הוא אוכל ראש כבש והוא יש לו בעצמו ראש של כבש. זה לא העניין. כל הסימנים האלה הם יפים. אבל הסימן הכי גדול בראש השנה, רבותיי, זה להגיע עם לב. ומעל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זריך. את לבבך ואת לבב ראשי תיבות אלו. השם יבול לך את הלב ויעשה לך מילה. מילה בלב? כן, יש עורלת בבשר, שזה עורלת התינוק. על העטרה שממלאים אותה ומסירים את העולה, והאבא שמח ביום הזה, יום גדול בשבילו, שהוא זכה למול את בנו, כאילו הביא קורבן על גבי המזבח, ויש מה שנקרא עורלת הלב. עורלת הלב. ומעל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זריך. יש פסוק אחר. ומלתם עורלתכם, עורלת לבבכם, ועורפכם לא תקשו עוד. רגע. מי מל? אנחנו או הוא? פעם אחת אתה אומר, ומלתם עורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד, השם צווה אותנו.
פעם אחת תומל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זריך. אז הוא עושה את המילה. מי עושה? אני אור. כי תצא! תתחיל אתה למול, את הקטנה. תתחיל! עכשיו אני ממשיך, אני מבטיח לרבי ריבו, תשאיר לי, פיתחו לי פתח ואני אפתח. אתה לא יכול לפתוח הכל. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. מישהו יודע, רבותיי, כמה כהנים נשאו את ארון הברית? 4. 2 בדים. בד יוצא מהארון, מחובר לארון, לא יסור הבדים מהארון, אסור להם לצאת החוצה. מי שמוציא אותם עובר באיסור דאורייתא, ופה מחזיק כהן, פה מחזיק כהן, שם כהן, שם כהן, וככה הולכים. 2 מקלות שסך הכל 4 אנשים שורפים אותם. מישהו יודע כמה יותר שוקלת הכפורת? כפורת זה המכסה. זה היה עץ, ומצופה זהב מבפנים ומבחוץ. כאילו יש כמו 3 ארונות. ארון זהב, בפנים ארון עץ, ועוד פעם בפנים ארון זהב. זה ככה עובד. כמה הייתה שוקלת רק הכפורת, המכסה של הארון? 1.5 טון. כמה היה שוקל לארון? 8.5 טון. כמה הכל ביחד? 10 טון. מה אתם רואים? 4 אנשים באים? הולכים עם הארון, 10 טון, יאללה. מה זה? מה היו שם? מצ'יסטות? מה זה? איך מרימים 10 טון? משה רבנו בא להקים את המשכן, כרשי המשכן רבותיי בחשבון פשוט כל אחד כמעט 2 טון. אומר, כשמחו אותו, יאללה, תקים את המשכן. אני יכול להרים את אלה? אמר לו, תעשה את עצמך כמקים, ואני מקים. ואז משה רבנו קים יכול מרים, והכל זה הבורא יתברך. אתם יודעים, היה איזה חכם אחד נתן פעם לזה משל מאוד יפה. אומר, תראה, יש את הקרונות האלה של צים, נכון? זה, איך קוראים לזה? לא קרוונים, יש לזה שם. קונטיינרים, קונטיינרים. הקונטיינרים הגדולים. נסה להזיז את זה. זה שוגע, זה שוגע. שימו לב, המנוף ירים את זה באוויר, ואתה צריך לכוון את זה. שימו לב, אתה עושה עם היד ככה, אתה יכול לכוון אותו. איך זה זז? אחרי שזה למעלה עכשיו, הכל פתאום באוויר נהיה כאן. אתה יכול לכוון אותו עם היד. איך אתה מזיז את זה? משוגע, יש מנוף למעלה. כשיש מישהו מלמעלה בורא עולם, ואתה יודע שהוא מרים, ואני עושה רק עם היד, הכל כאן. איפה הבעיה מתחילה? נסה להזיז לבד. אין לבד! ומעל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך, דרך מי שיכול למול זה רק הוא. אבל ומלתם אורת לבבכם. תתחיל אתה! תפתח לי, תראה לי שאתה רוצה, אני פה! תראה לי שאתה רוצה, תראה, תעשה פעולה! תעשה משהו עם עצמך, אל תהיה לי רדום ותמסמור, השם! יש מדרש, מדרש מאוד מעניין. מדרש שאומר, כתוב בפסוק, שובו אליי ואשובה עליכם. כך אומר לנו הקדוש ברוך הוא, בניי, שובו אליי, תחזור בתשובה ואני אחזור אליכם. ומה עם ישראל אומרים? שיבנו השם אליך ונשוב. רגע, אז מי ישוב? אנחנו ראו. אומר המדרש, זה הוויכוח בינינו. על מה האמת? שכו אומר שובו אליי. איך נגיע עד אליך? אתה יודע איך? אתה תתחיל, ואחרי זה יהיה שיבנו השם. הוא כבר ירים אותך. תתחיל, תצא, אחים יקרים, חור קטן, אבל מפולש מצד לצד, לא חור שנעצר באמצע, מפולש. הוא אפילו ברק גודל של מחט, אני אפתח לכם כבר פתח שגמלים וקרוניות עוברים בו. תבטיח, תתחיל, תעשה משהו. לא להיות עצלנים, לא לחשוב כמו שאמרנו, מי אני, מה אני, מה זה ייתן, נראה לך שאני אצליח. רבותיי, לאורי זוהר לא היה סיכוי להצליח. לרב אורי זוהר, סליחה. אסור להגיד אורי זוהר, הרב אורי זוהר, לא היה סיכוי להצליח. כל בעל תשובה שאתם רואים, לא היה לו סיכוי בעולם להצליח. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אבל מה הוא נתן את החור של המחט? את הפתח הוא נתן. נתת פתח? עכשיו אני פה. למה השם היה צריך לעשות מההתחלה? אני שואל אתכם שאלה. ארון כל כך כבד. של מה? מה, השם לא יודע שבן אדם יכול להרים 10 טון? מי מרים 10 טון? לא רק שאלה שהרימו את הארון לא הרימו את הארון, ארון עושה את נוסיו. הם הלכו באוויר, הארון לקח אותם. איפה ראינו את זה? יהושע חצה את הירדן, נכון? מה שקרה למשה, כמעט הכל קרה ליהושע. משה קרא את הים, יהושע קרא את הירדן. אמרה, מסכת סוטה מביאה, שכתוב שם, מתי עם ישראל נכנסו את ישראל? בחודש ניסן. הירדן הכי מלא על גדותיו. הירדן היה מלא על גדותיו. הם צריכים לעבור, איך יעברו? הקדוש אומר ליהושע, תגיד לכהנים שעם ארון הקודש, ארון האלוקים בידם ירדו והכפות רגלי הכהנים ייגעו בירדן. איך שכפות רגלי הכהנים ייגעו בירדן? הירדן ייעצר. זאת אומרת, המים שיורדים מפה ייעצרו,
והמים שפה ירדו וכאן יישאר יבש. ופה המים אומר, היו עולים כיפין על גבי כיפין, כי הם ממשיכים לזרום, אבל הם יכולים להמשיך פה, עולים ועולים. הגמרא שם מביאה מחלוקת לאיזה גובה המים עלו. בקיצור, הגמרא אומרת שבכל העולם ראו את הגובה של המים, לאן הם עלו. תראו לעצמכם שהירדן נסגר חזרה, זה היה ככה, וואו, וואו, איזה בומבה ירדה. אוקיי? אז הכהנים הורידו את הרגליים, הירדן ניתק, עם ישראל עבר, הירדן נסוב לאחור, יופי. הכהנים אומרים להם, טוב חבר'ה, הם גמרו לעבור, תחזרו אחורה. עם ישראל עבר לצד השני, הם חזרו אחורה, ירדן חזר. הכהנים אומרים, וואלה יופי, יופי, הם עברו, חזקו ברוך, מה איתנו? אנחנו פה, מה יעשה? ואנחנו לא נדע מה נעשה. מה שכו, אתם? אתם יש לכם מסוק. אתם קברים שירות VIP. אהרון עלה באוויר ולקח את הכהנים, עבר מעל הירדן, והוריד למצד השני, וכל ישראל, וואי, שתקן. מה זה? עשית את שלך? עכשיו תורי. אתה חושב שאתה לא יכול לעבור? אני אראה לך מי מעביר אותך. למה השם עשה אהרון לסרטון? תגידו לי, מה השם לא יודע שאדם לא מרים לסרטון? ודאי שהשם יודע מה המסוגלות של האדם להרים, הכמה. מה אתה עושה אהרון לסרטון? למה צריך ניסים? הרי לא צריכים ניסים. הרי השם לא אוהב הנהגה ניסית, ופה זה נס. אתם יודעים למה? כדי ללמד אותנו. וזה לימוד חשוב, בשביל לימוד השם עושה הכל. תדעו ותלמדו. מי שבא להרים תורה, אהרון זה תורה, מי שבא להרים תורה, בא לקחת על עצמו חיי תורה, דע לך במציאות, זה כזה כבד שאתה בחיים לא יכול לעשות את זה. אתה יודע מה אתה תצליח? כי אני פה. תראי. וואו! לא יומי, בוא נה, אני מרים בסרטון. אם הוא ילך עכשיו בכהן הזה וננסה להזים, להרים באמת צים, עשר טון הוא ירים? לא. אבל שם הרמת, לא הרמת, טיפש, השם ירים. השם רוצה ללמד אותך, אני עשיתי, אני עשה, אני אסבול ואמלט. כל המעשים אני עשיתי. אני עשה, מי שנושא זה אני נושא, הכל שלי. אתה רק תראה רצון, והכל יהיה בסדר. רבותיי, ראש השנה זה ראש, צריך להחזיק ראש. ואז זוכים לשנה מלאה תורה, מלאה יראת שמיים, מלאה חסדים, מלאה אהבת הרעים, אהבת אחים, אהבה בין איש לאשתו, אהבה בין אח לאחיו בבית, אהבה בין גיסה לחמה, בין גיסה לגיסה, בין חמה לקלה. המעגל מתרחב של אהבה, המעגל של האנשים, נהיה מעגל טוב, כיף לשבת אחד בקרבת השני, אין פנים חמוצות, אין כעסים, אין פרצופים. אחד אומר לי, הוא עשה לי פרצוף. מה זה, עשה לך? מה זה עשה לי פרצוף? לא, אתה קולט על הפנים שהבן אדם כאילו, הוא לא נוח לו שאתה פה. למה אנחנו צריכים להגיע לזה? אם אנחנו נעבוד על המידות שלנו ולא על המידות של השני, כמו שהרבה אוהבים לעבוד על המידות של השכן שלהם, תעבוד על שלך אח שלי. תעבוד על המידות שלך, אם נעבוד על שלנו, נתאמץ באמת בתורה, בתפילה, ביראת שמיים, נתאמץ בלהגיע לשיעורים, נתאמץ בלהביא עוד אנשים לשיעורים, אחים, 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 הכיסאות פה בוכים. אתם יודעים, לפני שלושה שבועות, אתם זוכרים, היה פה הרב איתמר אינה סזן. הוא גר פה ביהוד. היה גר פה ביהוד, אמא שלו. הוא היום, לפני 14 שנה, הוא כבר רב שם בישיבה. הוא לפני יותר מ-20 שנה למד אצלי פה בישיבה. הוא היה לו כיפה כזאת קטנה על הראש, והיה בדרך ללכת לצבא. לא היה מעניין אותו כלום. אחים שלו התחזרו בתשובה, גם בשיעורים אצלנו, והאחים שלו אברכים, גם תלמידי חכמים. תפסתי אותו, אמרתי לו, אתה יודע מה? לפני שאתה הולך לצבא, לפני שאתה הולך ללימודים, אתה רוצה ללכת, לא יודע לאן, תשב איתנו פה על הגמרא. אמר לי, יאללה. ישב איתנו, והיה בשיעורים בימי שלישי, והתחזק, השתבח שמו, וכל כך נהנה מהלימוד גמרא, הלך נכנס לישיבה. היום הוא מגיד שיעור בישיבה אצל הרב זמיר כהן כבר 14 שנה. בן פורת יוסף הוא גם בערכים, נותן שיעורים בערכים, נותן הרצאות, מסתובב ברעננה, איפה לא? ממש בן פורת יוסף. והוא היה פה. הוא לא מפסיק להתקשר אליי ולבן שלי רב שמואל. הוא אומר, תשמע, אני לא רגוע. אני לא מאמין שזה מה שקורה ביום. בוא נה, אני הייתי פה, אני גדלתי פה, אני מפוצץ, מה קרה פה? חייבים אנחנו להפוך את העולם, בוא נה, הוא כל יום מתקשר, בוא נעשה ככה, בוא נעשה ככה, בוא נה את השטח, מה קורה פה? זה לא יכול להיות. אני כל היום חושב על זה, אני לא יכול לישון. הוא גדל פה, הוא יודע מה המקום הזה עשה לו ולעוד הרבה אחרים. ברוך השם רבותיי, בורא עולם זיכה אותי מאות, אם לא, אני לא יכול לקרוא זה, אלפים.
שיצאו מהשיעורים האלה. אז כל אחד מאיתנו ידע, בואי נה, אתה יכול לזכות עוד יהודי אחד, ספסל לידך. חשבו על זה. אלה שיושבים פה היום, כל אחד שבוע בא מביא רק עוד אחד, אנחנו נהיים פי שתיים. כל שכן, אם כל שבוע תביא עוד אחד, מה יקרה? אבל עוד פעם אני אומר לכם, עוד פעם אנחנו נכנסנו לשענות שלנו. מספיק שאני בא, או גם אם אני לא אבוא יש שיעור. אנחנו לא מדברים נכון, זה לא הישג. אנחנו מדי שעננים, רבותיי, צריכים להתעורר. להרבות כבוד שמיים, עוד יהודי יגיע, עוד יהודי ישמור שבת, עוד יהודי ישמור יניח תפילין, עוד יהודי יעשה עוד מצוות ועוד מעשים טובים ועוד טהרת משפחה ועוד ילד ייכנס לתלמוד תורה. ורבותיי, זה מעגל, מעגל, מעגל שפה מנסים במדינה לעקור אותו, ואנחנו צריכים להילחם בזה, לא בצעקות, לא בכללות, לא בהפגנות. זה ההפגנה שלנו, השיעור הזה. עוד יהודי יכיר את השם. חושך לא מגרשים עם הקלות. אתה גנב, הוא יודע שהוא גנב, מה חידשת לו? הוא יגיד לך פשיטה, מה יקרה משמעלן? הוא לא יודע שהוא גנב ושוקרן, הוא יודע. אז מה? עזב אותי ממך, אני אעשה את מה שאני צריך לעשות, אני אקרב עוד יהודי לשם, שהם יכירו את האמת, הם מלא יראו את השקר. מי שנמצא בתוך שקר לא שם לב אליו. כשאתה יוצא מהשקר, אתה מסתכל, בואי נה, איך הייתי שם? אני לא מאמין. כל אחד מאיתנו יתחזק ויחזק ונזכה בעזרת השם למלא את החודש הזה בתורה ויראת שמיים טהורה, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, כמו שאמרתי בהתחלה, ראש השנה מתקרב. שבוע שעבר דיברתי לכם גם על הוראת קבע לישיבה, שכל אחד יראה לקבל על עצמו, רבותיי, לעשות הוראת קבע לישיבה קטנה, גדולה, יותר גדולה, יש לך כבר להגדיל קצת, מגדיל ישועות מלכו. דעו לכם רבותיי, זה דברים שבמשפט באים חשבון. זה יכול לגרום לך שנה הבאה להכריע את הקף שיהיה לך פרנסה טובה. היה צריך להיות גזירה חס ושלום שיצרו לך את הפרנסה, לא תיצא לך הפרנסה. יש איזה יהודי חם, קוראים לו שחר מירושלים. הוא בא מירושלים עד לפה לשיעורים באור יהודה. רבותיי, יהודי ששמע פעם אחת דיסק שלי, הוא היה חילוני, כל הבית שלו מלא פסלים. חזר בתשובה, אתם לא מבינים, זה פשוט מטורף. חילדים שלו בתלמודי תורה, פלא פלאות, כל הבית שלו קדוש, הוא הולך כל יום לומד, ממש כמו אברך. הוא סיפר, נתתי לו, אמרתי לו, ליד כולם, זה הסיפור, מי שהיה שם. הוא מתקשר, אומר לי, הרב, הגעתי למצב שעצרו לי את העבודה, פיתרו אותי מהעבודה, לא די בזה, הלך האוטו שלו, הלך לו האוטו, לא נשאר לו שקל, ויש לו הוראת קבע לישיבה, כמדומני 700 שקל. אמר לעצמו, בוא נבטל את ההוראה. אחרי זה אמרתי, לא, אני לא מוותר, אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. השארתי את הוראת קבע, חודש, חודשיים, והיה לי קשה! ואני נלחם! אומר, פתאום סבא שלי מתקשר אליי. אומר לי, בוא אליי. שמעתי שהלך לך האוטו. בוא. אומר, נתן לי 100,000 שקל, קניתי ג'יפ, ופתאום קיבלתי עבודה יותר טובה מהקודמת, והכל נפתח. אומר, הרב, תראה, מלחמה! אבל תראה מה שזה. אין לי ספק, שמי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, זה רואים את זה בחוש, בעין. אתה נלחם, אתה לא מבטר, אתה מחזיק תורה בן אדם, ארון נושא את נושא, נראה לך, וואו, 100 קילו, 100 טון, הלו, זה מה שמרים אותך. אתה לא מרים את התורה, היא מרימה אותך. עץ חיים היא למחזיקים, בה היא עץ חיים שלך, בזכותה אתה חי. לכן אני אומר, כל אחד יעשה מאמץ, רבותיי, לקחת את עצמו לידיים, אני רוצה לעזור לישיבה. אני רוצה לעזור, אני אקח הוראת קבע 200 שקל, 300 שקל, אתה נותן לבין המעשות, 100 שקל, לא משנה, תעזור. זה אחד. שניים, מה שדיברנו היום. אני מבקש רבותיי שכל אחד יראה לקחת על עצמו סל, שני סלים, כמה שאתה יכול. יש משפחות שאין להם מה לאכול. בצער גדול. הקדוש ברוך הוא שואל עלינו, מה איתך, מה איתי, עזרת להם, לא עזרת להם. כי הוא אומר, שמח ארבע שלי, אני משמח ארבע שלך. אתה, בנך, בתך, באשתך, כולכם אני משמח, ואתה שמח את שלי. הגר, העני, היתום והאלמנה, שמח את שלי, אני שמח את שלך. מי שייתן, ודאי יזכה לברכה גדולה. ולישועה גדולה, ויציל אותו מן השמיים, כל מיני פורעניות, כל מיני גזרות קשות ורעות.